יוצאים לדרך, כדור ראשון יהיה של גלבוע גליל, בידיו של אדגר סוסה. גלבוע גליל, דיברו על יאנג, עדיין לא בבחינת כושר המשחק והקשירות שהיו רוצים לראות, שמנגד גלי בינתיים תופר את השלשה הזאת. עכשיו מוציא את זה לאדם בעמדה נוחה יותר, שזהו גולן גוט. גוט מכניס את זה לוויטי, סלווה עבירה. מספר 99, יפתח זיו. גוט מזהה אותו יפה שם. העבירה היא לחובתו של יפתח זיו. גלבוע גליל תנסה למשוך כמובן את השעון כמה שיותר, זהו זיו. נכנס יפה מאוד, יפתח זיו. פעם הולוול, גם הוא לא מצליח להושיע. גלי מהצד השני לסוסה, סלווה העבירה של אדגר סוסה. זיו. יוצא לסוסה שזורק וקולע אדגר סוסה. פישר לדן, הפעם ויתר, כנראה ידע מה הוא עושה, כי את זה הוא עושה הרבה יותר טוב, טל דן. פישר לדן, דן מכניס לוויטי, כמו יבחת סכין המסירה הזאת של טל דן. מלחם יתרון 7 לגלבוע גליל, דן, עבודה טובה של גלי שם עליו, יאנג מתערב, וזהו סוסה, וזהו גלי! ג'אמר גלי, גבירותיי ורבותיי! קוק, מחתי את זה, פליישר מנגיע. פליישר מתרסק פה על ימין ועל שמאל, אבל זיו, בינתיים מהצד השני לסוסה! שקולע את זה, אדגר סוסה! וגלבוע גליל! 100 שניות האחרונות, והנה פישר. לא מצליח לקטוע אותה, בינתיים, אולי דן יעשה את זה. דני עשה את זה. בעיקר רוצים לנצל את המיטב מהזמן שנותר. וזה האיש לעשות את זה. כמובן, ג'אמר גלי. נסיים מוקדם את המשחק הזה. פישר, הייתה שם עבירה ויש שם נקודות. ראי של סוסה. הנה. גלבוע גליל, סוסה, עבירה שנייה, סוסה סקנד פאול. קורי פישר כבר עם שלשה שלישית הערב מארבעה ניס... הנה זיו. גלי. ג'אמר גלי. טל דן. לפישר. ואיזה חסימה שם של בני הסרור. שוב שם שם יד סרור. איזו עבודה של בני הסרור בהגנה. זיו מהצד השני. הולך כל הדרך, יפתח זיו. מחצית נהדרת של יפתח זיו, 16 נקודות יש לו סך הכל, מוסיף לכך 6 אסיסטים. והנה שוב העבודה הזאת של סרור בהגנה. זיו מהצד השני לא מתרגש מפישר, מסיים את זה כמו גדול. גלי מכניס את זה לפליישר שנחסם על ידי וויטי. סוסה, קולע את זה, ויש גם עבירה, אבל... דרך שם על טל דן, זה גורם לקרסול לנחות בצורה לא כיפית. איי איי איי, כולם צועקים כאן זרוק קופר, זרוק קופר, אבל קופר לא יזרוק, קופר יחגוג עם החברים שלו ניצחון גדול.